ערב טוב ושלום רב לכם, סיכום חדשות היום של הציבור החרדי. התפתחות בחקירת הרצח בבריסל, לפי הנתונים שבידינו, זהו הרוצח. כך פרסמה המשטרה הצרפתית, שלגדה היום את מאדי נמוש בן ה-29, הרוצח בפיגוע בבריסל. לפי הדיווח, נמוש נעצר כשהוא חמוש בנשק רובה קלצ'ניקוב, ואקדח מהסוג ששימש אותו ברצח במוזיאון היהודי. נשיא צרפת פרנסואה הולנד הודיע כי העונש ימוצא עמו, וצרפת תעשה הכל להרתיע פעילי טרור לפגוע באזרחים. מרן הרב עובדיה יוסף זצ"ל הוקיר הכרת הטוב לבנו הרב משה והותיר לו את חלק הארי של רכושו. כך עולה מצוואת הרב שנחשפה היום בגלי צה"ל. בצוואה מצווה הרב זצ"ל לבנו הצעיר, אצלו התגורר במשך השנים האחרונות לחייו, את רוב רכושו, זכויות על הוצאת הספרים ועוד. סכום המוערך בעשרות מיליוני שקלים. ובתוך כך, לקראת חג מתן תורה, נערכה עצרת התעוררות על קברו של מרן הרב עובדיה זצ"ל. בעצרת נאם הרב ראובן אלבז, שפרץ בבכי כשהוא מספר על הגזירה החדשה שנחתה לפתחו של עולם התורה, גזירת הבטחת ההכנסה לאברכים מבית בגץ. הרב ביקש מהקהל לזעוק להשם שיעלה קרן התורה בזכות הרב עובדיה זיכרונו לברכה. לאחר 7 שנים, שאלת מי הוא יהודי חוזרת לבגץ. הרכב מורחב של 9 שופטים דן הבוקר בעתירת התנועה הרפורמית להכרה בגיוריה לעניין חוק השבות. המדינה מתנגדת לכך כמובן וטוענת כי הגיורים של התנועות הלא אורתודקסיות נועדו בעיקר לצורך קבלת מעמד אזרחי בישראל ולא כדי להצטרף לעם היהודי. המדינה טוענת עוד כי רוב העותרים לבגץ שהתגיירו בתנועה ליהדות מתקדמת ונישאו לישראלים כבר נפרדו מהם. בארצות הברית נפטר בשבת האחרונה נגן הסקסופון יואל ברך כשהוא ב-34 בלבד. יואלי כתב לפני פטירתו צוואה מרגשת, שם הזכיר את מחלתו ואת מחשבותיו בימי המחלה. צוואתו המרגשת חתם יואלי בדברים מרגשים, לדעת שאם יש לך מספיק כסף לשלם חשבונות, אתה אמור להיות האדם הכי מאושר בעולם, ולדעת שאתה בר מזל. צריך לדעת להעריך את מה שיש וזכינו לקבל מבורא עולם. יהי זכרו ברוך. אירועים חמורים של פשעי שנאה מזכירים רקע אנטישמי אירעו בשבת האחרונה בשני בתי כנסת ברחבי הארץ. אחד מהם זהו בית הכנסת הממוקם בקרוון בצפון כביש 6, אשר נשרף כולו במהלך השבת. ובאירוע אחר בפתח תקווה ניסו אלמונים להצית את אחד מחדרי התפילה של בית הכנסת הגדול בעיר ברחוב חובבי ציון. ראש עיריית פתח תקווה איציק ברוורמן סייר במקום יחד עם ממלא מקומו אוריאל בוסו וקציני משטרה בכירים במטרה לעודד חקירה יסודית ונמרצת שתביא לתפיסת המציתים ולמיגור התופעה המסוכנת בפתח תקווה. עד כאן דברנו לערב, נשוב עם מהדורה נוספת אם ירצה השם לאחר החג ביום חמישי. לא לשכוח, היום 48 יום לעומר.